נושא נוסף שמעסיק את הוועד הוא חקירת אלימות שוטרים כלפי אזרחים. מח"ש, המחלקה לחקירות שוטרים, הוקמה במשרד המשפטים בתחילת שנות ה-90 לאחר ביקורת ציבורית על המשטרה שחקרה עד אז מקרי אלימות של שוטרים בעצמה. התקוות להגיע לחקירות אובייקטיביות התבדו, מכיוון שהחוקרים הם בעצם שוטרים לשעבר. אני חושבת שהבעייתיות הראשונה שקיימת בתוך מח"ש היא כמובן הבעיה המבנית שלה. מח"ש מורכבת משוטרים שהיו חלק מהמערכת או שיחזרו למערכת, מה שכמובן יוצר איזשהו סוג של ניגוד עניינים, על אף שיש פה גם כמובן כמה יתרונות, כי הם מכירים את המערכת מבפנים וכולי. במקרים שבהם מדובר בעבירה של אלימות שוטר כנגד חשוד במהלך החקירה, העבירה נעשית בחדרי חדרים, ולכן לרוב אין לנו ראיות אובייקטיביות או עדים שיכולים לבוא ולהעיד על המקרה, וזה למעשה מילה כנגד מילה. כאשר יש לנו מילה של מתלונן, שהוא בעצם גם חשוד בעבירה, מול מילתו של שוטר, לרוב מילתו של השוטר תתפס כמהימנה יותר, וזאת הבעייתיות המרכזית שיש לנו מבחינת המערכת המשפטית ויכולת האכיפה על שוטרים. אחת מזירות הפעולה העכשוויות והמתוקשרות בהן המשטרה לא העמידה לדין אף שוטר בגין אלימות כלפי מפגינים, היא המערכה השבועית בשייח' ג'ראח. שייח' ג'ראח וסולידריות זו קבוצה של מפגינים שמדי שבוע מפגינים ביום שישי בשכונת שייח' ג'ראח במזרח ירושלים כנגד הפינוי של התושבים במקום. למרות שבתי המשפט הכריעו שוב ושוב ושוב שמשמרת המחאה שהמפגינים מקיימים היא חוקית, המשטרה מסרבת לקבל את הדין ומפזרת את ההפגנות האלה שוב ושוב, בעצם בעילה לא חוקית. המפגינים שיודעים את ההלכה של בית המשפט מסרבים לפינוי, ולמעשה הפינויים האלה נעשים לאור הסירוב באלימות רבה. יש לנו תיקים רבים שבהם מפגינים שברו עצמות, אצבעות, ידיים, פונו לבתי החולים, סחרחורות, כאבי גב, מכות יבשות, מכות תחולות, ולמרות כל הדבר הזה, ברוב רובם של המקרים, אף אחד מהחשודים לא מועמד לדין. משלושת התיקים האחרונים שבהם אני התעסקתי על שלושה אירועים מרכזיים, היו למעלה מ-50 מתלוננים שהגשנו את השמות שלהם למח"ש וביקשנו מהם שיפתחו בחקירה. מתוך החקירה הזאת, הגשנו שמות של לפחות 30 חשודים במעשים, על אף שלרוב בהפגנות האלה החשודים, השוטרים, מכסים את השמות שלהם, את התגים שלהם, על מנת שלא יוכלו להגיש את התלונות האלה. מסך הכל המקרים האלה, מח"ש, מתוך 36 חשודים שהיו בשלושת המקרים, אחרי שצילמנו תיק החקירה, גילינו שהם חקרו חשוד אחד בלבד, מתוך כלל החשודים שהיו. ובסופו של דבר סגרו את רוב התיקים מחוסר ראיות. מכלל המקרים שבהם אני טיפלתי, למעשה לא הועמד לדין אף לא שוטר אחד, בטח שלא הורשע ונענש, ולכן השאלה המרכזית שלנו כאן היא למה.